אז אני אציג אותנו קודם כל. לי קוראים דניאל רויץ', אני ראש קבוצת מחקר במשרד הביטחון, קבוצה שמונה כחמישה צוותי דאטה סיינס, ואיתי על הבמה גיא שפירא, אחד החוקרים אה, בתוך הקבוצה, המצליחים בקבוצה, שהוא ספציפית חוקר גם אפליקציות של הל"מים וגם של שיפור הל"מים, וההרצאה הזאת תהיה קצת אחרת, כי אנחנו לא נציג איזושהי novelty מחקרי ומאמר, ואנחנו גם מצד שני, לא נציג איזשהו סקר, אנחנו נלווה אתכם בתהליך שאנחנו עברנו איזשהו ג'רני ליצירת מה שעד לא מזמן היה ה-Sota open source LLM בעברית. אנחנו נדבר על הדברים שעבדו לנו בצורה מאוד מאוד טובה ושנשמח שתיקחו איתכם, וגם איפה נכשלנו. מה אם היינו עושים את זה שוב, היינו עושים אחרת, בתקווה שתרצו מכאן עם Action Items. כאשר המשימה שאנחנו הגדרנו לעצמנו היא לבצע question answering בעברית. ה-side effect של גם average score הכי גבוה במספר מטריקות זה ה-side effect, אבל אנחנו בספציפית מעוניין אותנו question answering בעברית. אז בואו נתחיל. בגלל שיש לנו רק רבע שעה ואנחנו עברנו תהליך של חודשים, אנחנו נעשה לכם מין ארוחת טעימות. ארוחת טעימות הזאת היא תכלול ממש כל השלבים והצירים המרכזיים בפרק דאטה סיינס. משלב הדאטה עד המידול, האבולואציה, ונדבר קצת גם על העתיד במשרד הביטחון. אחד הדברים שחשוב לי להדגיש לכם זה כמה זמן השקענו מבחינה אחוזית בכל אחד מהצירים האלה. אז בין בשלב הדאטה, כפי שאתם רואים, השקענו כ-55 אחוזים, ותאמינו לי, אם הייתי יכול לחזור אחורה, הייתי כנראה משקיע אפילו יותר. בשלב המידול רק כ-15 אחוזים, ובשלב האבלואציה 30 אחוזים. מעולה, מכאן גאה ימשיך. אהלן, אז רגע לפני שנתחיל לספר לעומק יותר מה עשינו, נציג קצת משהו למשוך את העין. זה הלידר בורד של עברית אל אלם שהיה שה... בחודש יולי כשפרסמנו את המודל שלנו, אנחנו שם למעלה. זה לידר leaderboard מקובל שמודד מגוון משימות על מודלים בגדלים שונים של חברת דיקטה. ולפני שנמשיך אני גם רוצה להגיד תודה לדיקטה, לאינטל, ל-NLP הישראלי, וגם למפת, כי בזכותם, בזכות הדאטה שלהם ובזכות העבודה המוקדמת שהם עשו, כל זה היה אפשרי. אז אחרי שאמרתי לכם שהיינו ראשונים, אני אגלה לכם גם איך. מה שהמטרה הראשונית שלנו הייתה, בתחילת השנה, זה מודל שעובד בעברית ועונה ומשתמש על שאלות בעברית. היה לנו מאוד חשוב, בגלל שראינו חוסר אמון עם משתמשים, שהעברית תהיה מאוד איכותית, קוהרנטית, ותעשה מאוד קרוב למה שהעוזר מבקש. אז instruction model זה היה ברור לנו שאנחנו צריכים להתחיל משם. בגלל דרישות בתוך הארגון היינו צריכים מודל קטן. ראינו ששום דבר שיש בחוץ לא ענה לנו גול המשימות. אמרנו, אין ברירה, נאמן מודל, נעשה פיינטיון. הגענו לזה וראינו שאין שום דבר בעברית, לא היה אף דאטה סט בעברית, זה אינסטרקצ'ן טיונים. במקום להתייאש אמרנו שמה, מגניב, מה, מה כן יש? ומה שהיה זה המון דאטה סטים למשימות NLP קלאסיות. מ-Quashion answering, ל-Sumerization, ל-NLi ולנצח. <laughs> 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 והבנו שאם נעבוד מאוד קשה למצוא את המקורות האלה, להכניס אותם פנימה לתוך הארגון, וקצת לערבב אפילו עם מקורות פנימיים, נוכל לייצר דאטה סט משלנו. איך? על ידי זה שנשב ונכתוב פרומטים. נכתוב המון המון אפשרויות שונות לאיך להזין משימת question answering, וכל מיני מגוון לקלטים שונים. מלפניך הקטע הבא, ענה על השאלה הבאה בעזרת תשובה מהטקסט, או צטט תשובה מהטקסט, או לערבב את הסדר. לכל משימה ומשימה יצרנו סט של פרומטים שייצגו אותה. ואז יכלנו למדל את זה וליצור דאטה סט ראשוני של הוראות. כלומר, משימה, תו מפריד שאומר, סיימנו את המשימה, ותשובה שאותה רצינו שהמודל ילמד. שכל הדברים האלה היו צריכים להיות בעברית עם איכות מאוד גבוהה. וזה אפשר לנו להתחיל לעבוד. אחרי שאמרתי לכם רגע משהו מוצלח, נגיד מה היה אחד הקשתונות הכי גדולים שלי אישית, וזה שאני רצתי למהר ולעבוד על דאטה סינתטי. אמרתי, מה הסיכויים שאלפי דוגמאות בעברית יספיקו לי? בואו נתחיל לתרגם, בין אם מנועי אליהם מבחוץ או מבפנים, שלא היה לי אכפת מזמני הא ניסינו לתרגם לעברית דאטה סטים גדולים לאינסטרקשן instruction Tuning. זה נחל כישלון מטורף, ורואיד גם יראה מספרים אחר כך. מסתבר שדאטה איכותי בעברית הוא מאוד חשוב, ולדלג על זה ולנסות לקצר תהליכים רק פגע לנו. כנ"ל תהליך דומה, שניסינו לסנטז דאטה פנימי, ארגוני, בצורות נאיביות, למשל עם שיטה של אדאפטל אל LLM, פשוט נכשל. וזה דבר שאני ממליץ כאילו, don't. תתחילו ממה שקיים, תבנו על מה שאחרים כבר עשו, פחות תחפשו להמציא את הגלגל. כן, דבר אחד שמאוד עבד לנו ובזכותו ידענו גם להגיד את הטעות הקודמת, זה שהשקענו הרבה בווריפיקציה אנושית. מה זאת אומרת? הסתכלנו בעיניים על הדאטים שנוצרו, הבנו כמה הם פורסים את המרחב, כמה הם שונים ודומים, כמה העברית בהם איכותית, ולפסול למשל כאלה החוצה, שמשהו ישתבש בהם. בשיטות שלנו, הם פשוט יצאו לא טובים. ה-Human in the Loop הוא ממש חשוב. והוא זה שאפשר לנו לייצר תשתית שאחר כך גם יכלנו לשנות במרכיבים כל פעם ולהמשיך להשתפר. אז דאטה דיברנו, ודאטה זה הכי חשוב, ואני ממליץ באמת להשקיע כמה שיותר בזה, אבל נדבר גם כן על המודל. בסופו של דבר רצינו תשתית של פיינטיון למודלים, והחלק הברור שצריך להתחיל ממנו הוא מה מודל הבסיס שאני עובד עליו. אז מגבלה ראשונה הגיעה לי מתוך הארגון, נספר, היום אנחנו מנגישים שירות שנותן ערך לבערך 200 יוזרים שונים, שמצטבר ב-24 שעות למעל עשרת אלפים בקשות. חייבים לעמוד בזמנים מאוד קצרים, ולכן מודלים קטנים היו ה-go-to שלנו. אז רצינו להבין איך אנחנו בוחרים את המודל הקטן, הבייס הכי טוב, ואמרנו, טוב, בואו נגדיר שתי מטריקות. הראשונה, רצינו שהוא יהיה עשיר בטוקנים בעברית. מודלים שיש להם היכרות עם הרבה טוקנים בעברית, מג'נרטים טקסט בעברית מהר יותר, ובדרך כלל איכותי יותר. המטריקה השנייה שעניינה אותנו זה איך הם מבצעים על ה טאסק שלנו בעברית, הקשים, אלא שהיוזרים כועסים שזה לא טוב להם. לאורך הדרך, בחצי שנה האחרונה, יותר מחצי שנה האחרונה, שלושה מודלים שונים קפצו לנו. הראשון זה ג'מה אחד, שבע בי אינסטרקט, שאיתו התחלנו, ובעזרתו בנינו את רוב התהליך. ממש כשהתחלנו להתלהב ולהגיד, היי, hey, דברים עובדים לנו, החבר'ה מ הפתיעו אותנו, והוציאו מודל בעברית. ופתאום הוא קפץ בשתי המטריקות הראשונות שלנו. אז במקום להתבאס שאוקיי, אין לנו מה לפרסם, אין לנו, אין לנו גם מה לתרום לארגון, החלפנו את המודל של ג'יימא בתשתית שלנו, במודל של דיקטה, והגענו לקפיצה מטורפת לביצועים, שגם נציג אותה, וממש בחודשיים האחרונים אה, הכנסנו פנימה את אה, למה שלוש שמונה b נסרקט, ופתאום הוא היה מאוד מעניין מבחינתנו, גם מבחינת המהירויות שלו וגם מביצוע הבסיס. והיום יש לנו גרסה פנימית בתוך הארגון שעובדת עליו, והיא אפילו אולי יותר טובה מהגרסה שפרסמנו בחוץ, וגם אנחנו לא בטוחים. אז אם אמרתי משהו טוב, הגיע הזמן גם למשהו רע. אני אישית, כחוקר שהוביל את רוב המחקר כאן, בזבזתי כמות משוגעת של זמן בללמוד על כל שיטות האימון שקיימות בעולם. ברמה שבארגון זה כבר בדיחה, כי יוצא מאמר עם האותיות של אורה, יודעים שקראתי אותו, יודעים לשלוח לי ויודעים לצחוק עליי. כי המאמץ שלי להישאר up to date על הדברים האלה הוא מטורף. כל אחד מוסיף סיבור חדש, או לפעמים עוד ספרייה, או מימוש עקום של ספרייה ששובר ספרייה אחרת. פרקטית, ההשקעה בלנסות כל כך הרבה וריאנטים של דורה, ובאמת, שלא רע, ובאמת זה לא חצי ממה שניסינו, הייתה לא משתלמת, לא קוסט אפקטיב בכלל. ההבדל הביצועים ביניהם הוא זניח, פתאום כשמחליפים את הדאטה את המודל בסיס, הווריאנט השני קופץ נהיה יותר רלוונטי, ואני ממליץ, לא. עד שלא הגעתם לסיטואציה של הדאטה שלי לעולם לא ישתנה ואלה למים יפסיקו לצאת, שזה כנראה לא יקרה, לא שווה לבדוק את הדברים האלה, הווריאנטים האלה גם במאמרים שלהם לא נראים כדי כך שונים ו... אני ממליץ לנסות להימנע מזה, כי זה פשוט מוסיף עוד היפר פרמטרים ועוד הרבה עומס. מה הדבר שבעיניי הכי חשוב בכל מה שעשינו, בתהליך הזה של מידול, בחירת המודל והמידול שלו, היה המון אבלואציה. לאורך האימון אספנו אה, מטריקות גם על דאונסטרים טאסק שלנו, אבל, ומעבר ללוס, גראד נורם וכל הדברים הקלאסיים, אבל גם היה הרבה אבלואציה איכותנית של Human in the Loop או Guy in the Loop, אה, שפשוט... היא כללה להכניס הרבה מאוד קלטים ולוודא שהמודל שומר על תכונות רצויות, שמבחינתנו זה עברית קוריאנטית, שמירה על תשובה בעברית, כלומר אני שואל בעברית, אני אקבל תשובה בעברית ולא באנגלית, בדיקה שהמודל עונה על קונטקסט נתון ולא פונה לידע גלובלי שאני לא רוצה שהוא יפנה אליו, אני רוצה שהמודלים שלי יתייחסו למה שניתן להם, וברגע שראינו שמודלים מפסיקים לקיים את התכונות האלה, ידענו לחתוך את האימון מוקדם גם אם המטריקות ה... שאנחנו מודדים נראו מעולה כי הבנו שבפרודקשן זה התכנס למודל לא רלוונטי, שאני לא רוצה לתת ללקוחות שלי. ולכן ידענו לחתוך קונפיגורציות כאלה מהר, לא לנסות אותן בכלל מול לקוחות ולהתאכזב, וזה אפשר לבדוק הרבה מאוד דברים, מאוד מה מהר, למרות שהיה מעט מאוד אנשים ומעט מאוד חומרה על הפרויקט הזה. ואני אחזיר לרויץ'. מעולה. אז באמת זה מדד בנשמרק שנוצר על ידי מספר ארגונים ו... בזכות האקדמיה הישראלית, שלוקח מספר מודלים גדולים וממודד את האיכות שלהם על מספר טסקים בעברית, כדי להבין האם המודל שאני מייצר טוב בעברית מודד חיצוני. אז גם אנחנו כמובן לקחנו את המודל שלנו ופרסמנו אותו שם. אבל אתם רואים שמאז יולי 2024 ירדנו בדירוג. יש פה המון מספרים, יש פה המון אתיות, לכן סימנתי לכם על מה אני רוצה שנתרכז. בצד שמאל אתם יכולים לראות את המודל שלנו. המודל... שהוא ספציפית על דיקטה Lm2 Instruct, מה שאתם יכולים לראות כאן, שנוצר על ידי כמובן דיקטה, מפת, ארגון הלפי הישראלי. ואני רוצה שתשימו לב לשני דברים. הראשון זה מה גודל המודלים שעקפו אותנו. כל המודלים שעקפו אותנו ב-Average Score עברית, הם מודלים הרבה יותר גדולים משלנו. המודל שלנו שמבוסס על דיקטה, שהוא גם מודל קטן בתחום, הוא רק כ-7 מיליארד פרמטרים לעומת מעל 100 במודלים אחרים. אבל המדד שאותנו מעניין זה המדד של ה-Question Answering. למעלה יש לנו מטריקה שנקראת TLNLS, היא מטריקה שמפעילה פונקציית מרחק במרחב הטוקנים, מודדת את איכות התשובות שלי ב-Question Answering. המלצה שלי להשתמש בה בשביל Extractive Q&A, לאו דווקא בשביל Generative בהכרח, ואנחנו רואים שבזכות שיטה של המשך אימון Instruction Tuning אנחנו עדיין מצליחים להביא ל-State of the Art Performance של 81.76 לעומת שאר המודלים. מה שאני מסיק מזה, זה שכשמודלים חזקים יוצאים החוצה, עדיין יש לנו את היכולת בתוך הארגונים שלנו לשפר אותם דרסטית, באמת דרסטית, בטסקים שמעניינים אותנו. הם עדיין מגיעים לרמה מאוד מאוד גבוהה, אבל כמובן, כמובן, חוץ מכל ה-EIGENETIC Workflow שדיברנו וכן הלאה, יש לנו את היכולת אם אנחנו עושים את זה נכון. לשפר אותם ולעקוף גם מודלים הרבה יותר גדולים, מה שחוסך לנו אינפרנס טיים וכסף. מדדים נוספים שבחרנו, שלא הסתפקנו רק בבנצ'מרק החיצוני, זה כמובן... מדד של טילן נלס על מידע פנימי שאנחנו אספנו בתוך הארגון שיותר מדמה גם סמנטית וגם מתחת התפלגות את הטסקים שרלוונטיים לנו אנחנו אף פעם לא מסתפקים רק באבלואציות חיצוניות אבל אבאציה חיצונית זה איזשהו צוות אדום שאומר לי תשמע חוץ מהתהליך שאתה עשית עם הצוות שלך בוא שמישהו אחר יבקר עליך ואחד הדברים שאני רוצה שנתרכז בצד שמאל לפני שנעבור לצד ימין זה שמצד שמאל יש לנו שתי מודלי בסיס שהשתמשנו, אחד דיקטה ואחד שלוש נקודה... למה 3.1, דיקטה הוא מודל יהודית בעברית עם טוקנייזר יהודי בעברית, ולמה 3.1 הוא מודל מולטילינגואל. ואחד הדברים שאנחנו שמים לב זה שספציפית בהק, הדאטה סט של האק, היקיו, אנחנו רואים שההבדל בין למה 3.1 לדיקטה לאחר תהליך של אינסטרנקצ'ן טיונינג הוא הבדל מזערי, הוא הבדל מאוד נמוך. והדבר השני, מה שגיא סיפר, הכישלון שלנו, כשהכנסנו דאטה סינתטי שהוא לא היה מספיק איכותי, ראינו דרופ מאוד משמעותי בביצועים, מה שאני חושב שגם אתם אומרים כבר לדעת, אנחנו מעדיפים קצת דאטה שהוא קיורייטד, מאשר המון דאטה שהוא בינוני. והדבר שני שאנחנו רואים מול הדאטה-סט של בול קיו, שזה קרשננסרינג, שהוא קלוסד קרשננסרינג, yes או no, שלמה 3.1 הפיינטיונד הוא הרבה יותר טוב מאשר דיקטה. וזה מראה לנו שעל מדדים שונים ודאטה סטים שונים, המודלים שלהם התנהגו אחרת ואנחנו ממש הרגשנו בכל התהליך שלנו כמה האבלואציה, שאבלואציה אה, נומרת בתקווה כמה שיותר אוטומטית היא משימה מאוד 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 קשה בתחום וכמו שגיא אמר, תמיד ניסינו גם בתהליכי האימון וגם אחר כך לעשות תמיד תמיד בקרה אנושית אפילו של החוקרים שלנו בעין אם אני רוצה שתיקחו שלוש נקודות מההרצאה שלנו, אלו הן אחד, אנחנו יכולים לקחת מודלים שעל פניו כבר עברו תהליכי אימון מאוד מורכבים ולשפר אותם דרסטית עוד. אנחנו יכולים לעשות תהליכי המשך אימון כדי לשפר אותם על משימות שהיינו בטוחים שהגיעו למיצוי הפוטנציאל שלהם. כי למה שחברה כל כך גדולה כמו החברות שמצאות את ה-LLMים -MM האלה, לא יגיעו למקסיום יכולות שלהם, אבל אנחנו רואים שיש לנו מקום לשיפור. הדבר השני, לורה. המלצה שלנו שמי שמשתמש בפפט, Performance Efficient, Fine Tuning, לורה כדוגמה, ישתמש בוונילה לורה. הסיבות לכך הן, א' כל, החבילות תומכות בזה הרבה יותר, יש הרבה יותר חבילות שתומכות בלורה, יש הרבה יותר אופטימיזציות מבחינת אינפרנס ואימון על גבי לורה, וזה מאפשר להכניס את זה הרבה יותר מהר. עם ביצועים כמעט טובים, או אפילו יותר טובים, מאשר שיטות אחרות של אורה. ונקודה שלישית, מה שאנחנו עשינו זה באמת באמת המשך אימון, אבל גם יצאנו פלטפורמה ואקו-סיסטם, ודיברנו על זה גם בהרצאות קודמות כאן בכנס, שמשתמשות ביתרון היחסי שלנו כארגון. היתרון היחסי שלנו זה לא יצירת ה-LLM הכי טוב בעברית מהשלב הראשוני של הפרי-טרנינג. היתרון שלנו זה כל פעם לקחת את המודל הכי חזק שיצא החוצה, ותוך מספר שעות, מספר שעות, אני יכול להגיד האם אני מחליף את האפליקציות והשימושים שלי בתוך הארגון במודל החדש שיצא. כי יש לי תשתית שגם משפרת אותו וגם בודקת אותו למספר מספר יוז קייסים. וזה היתרון היחסי שלנו בארגון, ואנחנו רוצים לצאת פלטפורמה ואקו סיסטם. לגבי העתיד, אנחנו מסתכלים על שלושה צירים. אחד, למדנו המון על עברית. האם אנחנו יכולים לשחזר את זה גם על השפה הערבית, שפה שגם מעניינת את ישראל וגם את משרד הביטחון? הנקודה השנייה, אנחנו לא מוותרים על דאטה סינתטי. אנחנו מאמינים שהמון דאטה איכותי יביא למקפצה הגדולה ביותר. אנחנו מתכוונים לעשות את זה בשלושה צירים. הראשון, שימוש במודלים מאוד מאוד גדולים. היות שמדובר על משימה שהיא שמתבצעת באופליין, אינפרנס טיים הוא לא משהו שהוא רלוונטי אליי. הדבר השני, אנחנו רוצים להשתמש ב-agentic workflow, כפי שראינו גם בהרצאות קודמות, יחד עם מושג שלא נרחיב עליו, שנקרא consistency filtering, כדי לייצר דאטה מאוד איכותי. אני עדיין לא יכול להבטיח לכם שזה עובד, אבל גיא ממש כבר מראה ניצנים שהשיטה הזאת מייצרת לנו דאטה-סטים מאוד איכותיים, היא זורקת המון זבל ומייצרת דאטה-סט איכותי. וכמובן, אנחנו נמשיך להשתמש ביתרון היחסי שלנו כחברה, לקחת מודלים שנוצרים על ידי ארגונים מדהימים, כאן בישראל ושימוש במולטילינגוון מודלס, ואנחנו רק נכניס אותם פנימה, נסיים תהליכי המשיך אימון ונכניס אותם לאפליקציות הרבות שכבר בשימוש משרד הביטחון. כאן המיילים שלי ושל גיא, אני יותר ממזמין אתכם לשלוח לנו דעות, אנחנו נשמח גם לעשות איתכם שת"פ, לספר לכם דברים שאני לא יכול לשתף לצערי ב-15 דקות, כי זה זמן מועט מדי, וכמובן, מי שיכול לעזור לנו אנחנו תמיד נשמח. תודה רבה.